φιλί, το δόγωνο μου. Οκ. Γαμ λίγες μας ούτε σημονά μάι. Μιο λέχαλα χωρί. Οκ. Καλώς λέχαλα τη φέντε. Αν λίγο δεύτερο. Ρεσούτ λέες χωξίτ. Ρασάι. Ρασάι ως χωξίτ. Ούτε ως χωξίτ. Άμα τα κεσοράιζει. Τι. Σε χάζω πέρα από γεμίνα. Στάιν κάνω τον εξάτ σμόλ, אחד נדלק. יש אותו צד ימין, צד ימין יוצא לקשר העינוני עליו, אחד עליו תותחים, שתיים עליו תותחים. אוקיי, שתיים, אני לא רואה אותך, אני חוזר לנושא. שם יתרון מלא, לקחת אותו. אוקיי. הוא נזקת אותו, שלילי. עזור בבירה שלך. כאן פחקרון. נדלת תותחים, נדלת תותחים! אני צד ימין, מי עליך עכשיו? מי עליך? קשר עין, קשר עין! שתיים, כף, שמאלה! למה שמאלה? ימינה, אני בתוך הפנייה שלך! קשר עין איתך, קשר עין! שימו לב לנ"מ! אוקיי, רק בקשר עין. רק בקשר עין, לראות שצריך להיות ביחד איתכם, להסתכל איפה סביב. מה? קשר עין? אחד יש שישה מייל על האף. יאללה, תפיל אותם. אחד קשר עין עם אחד. שלוש, ותעזור שלוש. יש גם מבנים שלנו נוספים באזור. מה? עוד לנפיים. כן, לאחד יש עוד אחד מהם. אני אמא שלו. האם קראת... אני אמא שלו, עזוב. אל תיכנס, איך משקיעים? מיד. אוקיי, נטש. אוקיי, לנתק מערב, אה? אחד חולק בעדון
עדיין איתו. אפיל, אחד אפיל, קשר אי. תצא מזה מערבה. קיבלת? תצא מזה מערבה. קשר אי נמחה, אני ביעף. קשר אי נמחה. אני נכנס אני מערב. אני נכנס ממערב. קשר שרב? קשר שרב. חד עבר לצד. אוקיי, פגעתי פה.